אנחנו בשבוע שעבר ראינו דבר שצריך מאוד לעורר אותנו. זה קרה רחוק, אבל זה חשוב. באפגניסטן, האמריקאים היו 20 שנה. השקיעו מיליארדים רבים לפנות את התרבות של של המדינה הזאת, להפוך אותה לפחות רצחנית. השקיעו, באו עם מטוסים, עם טנקים, עם נשק הכי משוכלל. 20 שנה היו שם, רק יצאו, בתוך 24 שעות, חזרה הרצחנות להשתלט על אפגניסטן. כל אחד כבר משער מה יקרה שם. אותו דבר קרה לאמריקאים בווייטנאם, בקמבודיה. אותו דבר קרה לרוסים. נכנסו לסוריה, וכל מקום שהם זזים, נכנסים הרצחנים של דאעש. כך קורה באלג'יר, בלוב, בכל מקום. אז מה הפתרון? אומר הנביא זכריה, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם. אם אתה רוצה לשנות תרבות, לא עם טנקים ומטוסים. זה לא ישנה את התרבות שלהם. צריך להביא להם משהו יותר נכון, יותר אמיתי, יותר גבוה. כמו שעשה אברהם אבינו. הביא לעולם את האמונה, אז כל האלילות, האלילים קרות יקרתון. הכל נפל מאליו, מתרסק ואיננו, צריך להביא להם את האמת, את האמת שבאה מירושלים, ונקראה ירושלים עיר האמת. האמת הזאת, היא תפיל את כל הרצחנות והרשעות והאכזריות. ואז התקיים, והרשעה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. את זה האמריקאים לא יודעים לעשות. אבל פה מבית מדרש, פה מירושלים, פה מצפת, פה ממקום הקודש, יכול לבוא התיקון לעולם. יהי רצון ונזכה לעשות את התיקון הזה במהרה בימינו.